בשבועות האחרונים כמעט מדי יום מתגלים באתר חפירות ליד מטולה ממצאים נדירים מתקופת דוד המלך. משלחת חפירה של האוניברסיטה העברית בירושלים ביחד עם סטודנטים אמריקאים לארכיאולוגיה פועלים במקום שנקרא תל אבל. עם פיזור האבק חושפים הם עוד טפח מההיסטוריה הגלילית העשירה. כתבנו גלעד יפי מביא את התמונות. בקצה הצפוני של מדינת ישראל, בין מטעי התפוח והפרסק של המושבה החקלאית מטולה, ניסה לו תל ארכיאולוגי רחב ידיים, תל אבל בית מאחה. כבר 3 שנים שמגיעה לפה משלחת ישראלית ובינלאומית לחפור ולחשוף את סודות התל. אנחנו הקמנו פה פרויקט מהאוניברסיטה העברית בירושלים בשותפות עם אוניברסיטת זוסה פסיפיק מלוס אנג'לס, ואנחנו הגענו לתל הענק הזה שאף פעם לא נחפר על ידי אף אחד. החפירה מתבצעת באופן ידני על ידי מתנדבים ופועלים משעות הבוקר המוקדמות. Got a early morning start, but that means we get to be finished by lunch, which is lovely. We work hard during the day, but it's very satisfying seeing things come up out of the ground. מרגו עשתה את כל הדרך לכאן מאוסטרליה עם מטרה ברורה מאוד. I'm here during my university holidays. I'm studying to be a conservator and I'm interested in archaeological conservation. ואחרי כל העבודה הזו, מה באמת מוצאים כאן בין רגבי האדמה לאבנים? ממצא מאוד נדיר, שזה פח קטן ובתוכו מטמון כסף, שהוא הכי קדום ככל הנראה שנמצא אי פעם. מישהי החביאה את התכשיטים שלה וקצת כסף שהיה לה מתחת לרצפה ולא חזרה לקחת את זה אף פעם, ואנחנו מצאנו אותו. אבל ללא ספק, הממצאים הכי נפוצים בחפירות ארכיאולוגיות הם שברי כלי חרס. So as you can see, we got quite a different mix here. Here's a nice little handle. This would have actually been part of a cook pot. It would have originally sat like that. את כלי החרס ניתן לתארך, לקבוע באיזה שונה נוצרו, לחבר יחדיו במעבדה ולשחזר את צורת הכלי שנמצא שבור. ג'וש מסכם את ערכם בצורה הטובה ביותר. It's maybe not a traditional view of treasure, but it's what we're looking for today. ובדיוק בזמן שצילמנו, יצא מהאדמה ממצא קטן שיכול לספר הרבה. זה פלח שטובעים איתו, שמים אותו על מקל עם חוטים ומסובבים. יחד. פה יש חור, כן? ומכניסים פה את המקל. כל העבודה במקום מתועדת כל רגע על ידי צילומים, ציורים ותוכניות מדויקות של המבנים שנחשפו. וכמו כמעט בכל אתר ארכיאולוגי בישראל, גם כאן יש קשר ישיר לתנ"ך. מסופר בספר שמואל ב' פרק כ' על אישה חכמה שגרה באבל בית מאחה, והגיע מורד מירושלים, מבנימין, נגד דוד המלך, הגיע עד לכאן כדי להתחבא. יואב בן צרויה, שר הצבא של דוד, מגיע לכאן כדי לרדוף אותו. כמובן שכל הממצאים האלו עוד עוברים למעבדות, שם מטפלים בכל אחד מהם, ולבסוף, כל החפירה הזו תפורסם בדוח מפורט, אבל בינתיים ממשיכים לחפש. אנחנו בעזרת המתנדבים הנהדרים כאן נמשיך ולחשוף, לגלות את גם מה שכתוב בתנ"ך וגם מה שלא כתוב בתנ"ך בתל אבל בית מאחה.